פרק נוסף בסגת ההתערבות של בית המשפט העליון בחקיקה בכנסת נרשם השבוע, כאשר שופטי בגץ פסלו את אחד מסעיפי חוק המסתננים החדש שאושר בכנסת. לאחר שבעבר פסלו כבר שני חוקים דומים שנחקקו בנושא בשל פרשנות שלהם לחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, אישרו השבוע שופטי בגץ את רוב סעיפי החוק החדש, למעט תיקון אחד, לפיו השהייה במתקני הכליאה תימשך זמן קצר יותר מכפי הנקבע בחוק. לאחר מתן פסק הדין, יצאו עשרות מתושבי דרום תל אביב להפגין כנגדו, וטענו כי התיקון שביצע בגץ מעקר את החוק מתוכנו. מאי גולן, פעילה חברתית למען תושבי דרום תל אביב, הביע בשיחה עם הקול היהודי את זעם התושבים. שוב שופטי בגץ לא סופרים לא את תושבי דרום תל אביב ולא את אזרחי מדינת ישראל. כנראה ששופטי בגץ החליטו שהזכויות שלנו לא מספיק נאורות בפניהם, וכנראה שאנחנו לא זקוקים לחמלה של השופטת נאור שאמרה שהיא מעוניינת לראות קצת חמלה בעיני האזרחים שלה. אני מזמינה את אותה שופטת נאור לראות את הנשים שנאנסו, את הגברים שהוקו ואת הקורבנות שנשארו מהמשפחות של אנשים שנרצחו על ידי מסתננים. חבל שאנחנו שלא בחרנו בשופטי בגץ אלא בחרנו בכנסת ישראל לא מקבלים את ההגנה שלה אנחנו מחויבים. אני קוראת לשרת המשפטים איילת שקד ולראש הממשלה מר בנימין נתניהו לחוקק את פסקת ההתגברות ולא לתת לשופטי בגץ לגזור את גזר דינם של תושבי דרום תל אביב לפסק דין שהם לא ראויים לו מכיוון שלא חטאו ולא פשעו מעולם. גם לנו מגיעות זכויות וגם לנו מגיע לחיות בכבוד, ולא יכול להיות ש100,000 מסתננים יכבשו אזור ללא שום עוררין ולא שום שליטה. עורך הדין אורי ציפורי, יושב ראש התא המשפטי של תנועת דרך חיים, מסביר בשיחה לקול היהודי את האבסורד שקיים לטענתו ביחסים שבין בגץ לבין הכנסת ובשימוש המופרז שעושה בגץ בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו. מה שקורה פה זה פשוט מגוחך. יש פה שני חוקים, חוק יסוד כבוד האדם וחירותו והחוק למניעת הסתננות. שניהם חוקים של אותה כנסת. חוק יסוד כבוד האדם וחירותו התקבל בזמנו ברוב של 32 נגד 21, שזה 60% תמיכה. החוק למניעת הסתננות התקבל ברוב של 47 מול 23, שזה 67% תמיכה. זאת אומרת, גם אחוז התמיכה היה גדול יותר, וגם המספר האבסולוטי של חברי כנסת שתמכו בחוק למניעת הסתננות גבוה מהמספר של חברי הכנסת שתמכו בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו. בכל זאת, בג"ץ החליט שחוק יסוד כבוד האדם וחירותו גובר על החוק למניעת הסתננות. למה? כי בכותרת שלו כתוב חוק יסוד. זה מגוחך, שניהם חוקים של אותה כנסת, בחוק למניעת הסתננות היה רוב יותר גדול. לצערנו, אנחנו נמשיך לראות את בג"ץ פוסל חוק אחרי חוק של נבחרי הציבור, עד שהעם לא יעמוד בתוקף ויכריז שהעם הוא הריבון ולא בג"ץ והשוויון. בתוך כך, פעילים למען תושבי דרום תל אביב פנו השבוע במכתב לשר הביטחון יעלון, בו הם מצביעים על תופעה של מפגשים שנערכים לחיילים על ידי חיל החינוך עם מסתננים אפריקאים. בין השאר הם כתבו כי לא ייתכן שחיילי צה"ל שאמורים לשרת ולהגן על מדינת ישראל עוסקים בפועל בפעילות שפוגעת במדינה ובאזרחיה. הנה דברים שאמר לנו אמיר לוי, פעיל בארגון הסטודנטים למען תושבי דרום תל אביב. זה במסגרת, כמו שאתה יודע, שהולכים ביום ראשון להשגה או למוזיאון, מה שנקרא תרבות יום א', כן. אז מדי פעם גם קבוצות כאלה מגיעות למרכז לקידום פליטים אפריקאים, שם הם נפגשים עם כל מיני אפריקאים, ומספרים להם כמה קשים חיי הפליטים, כמה הם מסכנים, ישראל מדינה רעה וגזענית, וכל הסיפורים הרגילים. החלטנו לפעול בנושא, אני לא חושב שזה דבר סביר, בכלל שחיילי צה"ל ישתפו פעולה עם ארגונים שהם למעשה של מסתננים לא חוקיים. מדובר צה"ל נמסר בתגובה כי צה"ל אינו מביע עמדתו בסוגיות פוליטיות. מדובר ביוזמה נקודתית, המקרה הובא לידיעת המפקדים וטופל אל מול הגורמים הרלוונטיים.